ועוד לאייטם הבא, גם הוא פחות עם חיוך, עם לב כבד, אנחנו עוברים לסיפור הבא, שנה למותו של יונתן היילו, שגופתו נמצאה בחוף נתניה, זמן לא רב לאחר ששוחרר מהכלא. יונתן כזכור נכלא לאחר שהרג את האדם שאנס אותו יותר מפעם אחת. נמצאת איתנו ספיר סלוצקן אמרן, שנלחמה לשחרורו והפכה לחברתו הקרובה. שלום לך ספיר. שלום אמלי. מה לקח איתו יונתן אל מותו? מה היה המסע הכבד שהכריע אותו? תראי, קשה להגיד, וגם התוצאות בעצם, אי אפשר להגיד שיש הסכמה מוחלטת לגבי מה היה שם בדיוק. אני יודעת שיש הנחה שהוא התייאש מהחיים, המשפחה לא חולקת את אותה הנחה, אז קשה להגיד. הוא גם לא אהב את הים, זה לא ברור מה הוא עשה שם בשעת לילה כזו כבדה. המשפחה מאמינה שמדובר בתאונת תביעה? רק נגיד. המשפחה מאמינה, כן, שהיו דברים שהוא חיכה להם, השיח הוא שהוא אמר להם שהוא עוד מעט חוזר, הוא קנה לעצמו אוכל והשאיר לעצמו חצי מנה לאחרי זה, זאת אומרת, השיח היה כזה שהייתה ציפייה שהוא הולך לחזור, והייתה הפתעה יחסית די גדולה שהוא נפטר. שוב, יכול להיות שהייתה הפתעה ויכול להיות שלא היית קשה להגיד. ואני גם לא בטוחה שזה העניין, אנחנו מדברות על מותו, אבל כן. צריך לדבר על החיים הקשים שהיו לו, ועל החיים בדיוק. הקשים שהיו גם לאחרים. מה העול שנסע איתו האיש הצעיר הזה? מה הדבר שהכביד עליו ביותר? חוסר היכולת לסלוח לעצמו, וחוסר היכולת של החברה, אני חושבת שגם אם הציבור כן תמך וכן רצה לעזור, הרשויות והמוסדות לא סייעו, בין אם מחוסר רצון, בין אם מחוסר יכולת או חוסר תקציבים, אבל בסופו של דבר זה מה שהיה, ואני חושבת שאם מדברות על מסע כבד, זה המסע הכבד שהיה. בן אדם אחרי 8 שנים בכלא, אחרי חיים מאוד קשים ומורכבים שהוא עבר, שנאלץ לשתף את הסיפור האישי שלו, הרגעים הכי טראומטיים וכואבים שהיו לו בחיים, נאלץ לשתף אותם לציבור, כדי שהציבור יתחבר ויגיע ויסייע, כדי שזה יוכל בסופו של דבר להשפיע על המאבק לשחרורו, מקבל אחרי 8 שנים הזדמנות שנייה, אבל זה לא הזדמנות שנייה אמיתית, הוא יוצא החוצה, ומאוד קשה להחזיק בעבודה, וקשה להחזיק בנסיעות, וקשה לקלקל את עצמו, והוא נאלץ בסופו של דבר לחזור לאותה שכונה, לבית המשפחה, לאותה שכונה, שכל הדבר הזה קרה. ואי אפשר לחשוב שבן אדם פשוט יסתדר, ואי אפשר לחשוב שגם אם ברצונם הטוב של אנשים שרוצים לסייע, כמוני וגם אחרים רבים שהיו, זה יהיה פשוט בסדר. ועובדה שזה לא היה, ועובדה שיונתן ביקש ללכת לאיזשהו מעון שיקומי, וחיכה לו במספר חודשים כשהוא נפטר, כי לא היה מקום, ועובדה שלא יכל להרשות לעצמו לשכור דירה. זאת אומרת, הרבה מהדברים שכן היו גורמי סיוע, היו בעצם גורמי סיוע חיצוניים, קהילתיים, וזה שיונתן היה כן אנשים יותר שמרו לסיפור שלו, בזכות המאבק שעשינו, לא אומר שאין הרבה אחרים, נשים וגברים, שגם מגיעה להם הזדמנות שנייה, אבל הזדמנות שנייה אמיתית, הזדמנות של חסד, הזדמנות שפותחת דלתות באמת. על העמותה שלכם שוברות קירות, אילו מקרים אתם פוגשים בעמותה הזאת? קודם כל זה לא עמותה, זה תנועה, בעצם מבקשת מאנשים להצטרף אלינו, אנשים שנאבקים כדי לשרוד, נשים חד-הוריות, נשים בדיור ציבורי, אסירים ואסירות משוחררים, או כאלה שהם עדיין בכלא, מי שעומד בפני פינוי מהבית שלו, נשים שמבקשות להיחלץ, או כבר נחלצו מבתים אלימים. בעצם מבחינתנו אנחנו פותחות את השורות ומבקשות להצטרף, ויחד איתנו להיות חלק מהמאבקים האלה. היינו גם בין אלו שהובילו את המאבקים לשחרור של דלאל דאוד, ושל סימון אמורי, כרגע נשבת אריקה פרישקין בכלא, מרצה כבר 18 שנים, ומחכה לתשובה מנשיא המדינה הקודם, שיצא עכשיו החדש,
לתשובה לגבי בקשת החנינה שלה, ואני מאוד מקווה שתתקבל בקרוב בבקשה תשובה חיובית. לסיום, זהו, רצינו להזמין באמצעותך את הציבור לאירוע הזיכרון ליונתן היילו. כן. אז אירוע הזיכרון יתקיים בשבוע הבא, ביום חמישי, 9:12 בשעה 7, בכיכר הבימה. אנחנו נשיג גם אסופה מיוחדת שכתבנו לזכרו, יחד עם אומנים ומשוררות, המשפחה שלו שכתבה דברים לזכרו, ונשמח מאוד שמי שירצו לקנות את זה ולתרום למאבקים אחרים, ולזכור גם את יונתן, כפי שאני מאמינה שהיה רוצה להיזכר, יצטרפו אלינו, ירכשו במחיר סמלי את האסופה, ויעבירו אותה הלאה כדי להשאיר את הזיכרון. ורק דבר אחרון, אמילי, אם יורשה לי, כן. תמיד כשאנחנו עושות חשבון נפש, זה מאוד מתאים לחברה בכלל, אבל גם לחברה בישראל, אנחנו עושים אחרי מות, אחרי שמשהו כבר קורה, אחרי הטרגדיה, אחרי האסון. זה לא עוזר, זה לא באמת מפיק את הלקחים. יושבים עכשיו אנשים שנאבקים עכשיו כדי לשרוד, בין אם זה נשים נפגעות אלימות שהשתחררו מהכלא ולא מקבלות כמעט סיוע, ונאלצות להסתמך הרבה על גורמים קהילתיים, ורשות השיקום האסיר שהתקציבים שלה נמוכים מאוד, ובין אם זה נשים אחרות שנאבקות עבור דיור ציבורי, ובין אם זה אמהות חד-הוריות שלא יודעות, שולחות לי כרגע ברגעים האלו הודעה שהן לא יודעות מאיפה הם יביאו אוכל לשבת. אז לעשות את החשבון נפש אחרי, זה לא עוזר. מה שצריך לעשות, זה לחשוב איך אנחנו כחברה, כל אחת במקום שלה יכולה להצטרף, הפלטפורמה שלנו של תנועת שוברות קירות מזמינה את כל מי שתרצה, כל עוד אחרי מילי וכל מי שצופה בנו עכשיו, להצטרף אלינו, כדי לא רק להגיד, אני נותן את התרומה שלי, או אני עושה את הדבר הקטן שלי, ואני מחכה שיהיה איזשהו תיקון גדול, אלא ממש לפעול לתיקון הזה בצורה יומיומית, כל אחד לפי יכולתו ולפי רצונו, בקהילה הקרובה וברמה הלאומית. אנחנו מאוד נשמח, ו... הדלתות פתוחות, אפשר להיכנס לאתר שלנו, שוברות.org.il, וללמוד איך אפשר להצטרף למאבקים אחרים של אסירות משוחררות שנכנסו לכלא בנסיבות... אמירה חשובה, לא רק לצקצק מול הטלוויזיה, אלא לנסות לפעול. ספיר סלוצקר אמרם, הדוגמה לפעולה. תודה. תודה רבה לך, תנועת שוברות קירות. תודה רבה.